מי משוגע? כמאל משוגע. מי משוגע? כמאל משוגע. מי משוגע? כמאל משוגע. מי משוגע? כמאל משוגע. על הבימה יעלו גלעד, הופ הופ, מי זה בא? על הבימה יעלו קומונרי, הופ הופ, מי זה בא? על הבימה יעלו נחלאוי, הופ הופ, מי זה בא? על הבימה יעלו מדריכים, הופ הופ, מי זה בא? אני חניך בסניף כמאל, אני חניך בסניף כמאל, בכל מבקע צועק מורל, בכל מבקע צועק מורל, לא משנה כמה חוטף, לא משנה כמה חוטף, לפוס מזכ"ל אני כוסף, כוסף אני כוסף, איזה כיף לי איזה כיף, שאת הסניף אני שוטף, ועוד מעט יהיה לי כיף, והסניף שוב מתלכלך. איזה כיף, איזה כיף, אל תכבו את האש, פה הכי מדהים שלי, עוד יש ארגון תשפ"א, ואירה חניכים מדריכים משפחה. אז מי משוגע? כמאל משוגע. מי משוגע? כמאל משוגע. אם אני על הגדר, על גג או ספה, דניאלי מגיע נותן צעקה, לא, אף אחד לא מתעסק איתו. לא! במבקע טירוף הם רק צצות לי כל השאר הם סתם בנות, לא, אף אחד לא מתעסק איתי. לא! זה רק אני והשבט, מלא פעולות של ריקוד ערכים וצביעה, יפותח חמצוצי בחדש בישן, במקלט, במגרש, במתקד. אבל חיימוב אמר לי, הדיבור הגדול זה מבנה מטורף וחדש. ונאכל בו לנוע, הגיע הזמן שנבנה אותו כבר. מהר! אל תכבו את האש, פה הכי מגניב שיש. חודש חיבוק, השפעה ואווירה, חניכים מדריכים משפחה. עוד קצת צבע, עוד קצת צבע, עוד קצת צבע, עוד קצת צבע, עוד ידיים, עוד ידיים, עוד ידיים, עוד ידיים, עוד קצת מים, עוד קצת מים, עוד קצת מים, עוד קצת מים, עוד ידיים, עוד ידיים, עוד כפיים, עוד כפיים, כל הזמן כבר כאן, כל הזמן מוכן. 12, אני ויש לי בעוד שנייה וסיים אולי נשמע, וכמה נצטרוף הנשמה. אל תכבו לנו את האש, פה הכי מגניב שיש. חודש שיבוש תשפ"א ואווירה, חניכים מדליקים משפחה. אז מי משוגע? כמאל משוגע. מי משוגע? כמאל משוגע.